תפסיקו עם השטות הזאת של 40 דקות. רק האשכנזים נוהגים בירושלים 40 דקות לפני שקיעה לקבל שבת, לא כולנו. זה בן אדם עם חוסר אחריות. הוא אומר מי שמקבל שבת 40 דקות קודם שקיעה זה שטות. למה שטות? כתוב בחמדת ימים של מלא ישראל שמרו 2 שבתות. מיד נגלים. מה זה 2 שבתות? שבת אחת של השם ושבת אחת שעם ישראל עושים, שמקבלים שבת מוקדם. אז לקבל שבת בפלג המנחה, וכל המוסיף מוסיפים לו נפש יתרה. אז למה אתה אומר שטות? מה רע לשמור יותר שבת ולהוציא אותה רבנו תם? למה לקצר במתנה של השם? למה לא להגדיל את המתנה?